חזרנו לחיות טוב, את השעה השנייה אנחנו פותחים עם הפתרון לבעיה של גברים רבים וגם לא מעט נשים, ואני מדבר על התקרחות. לא הסתכלתי עלייך כי חלילה את מתקרחת. לא, כי פשוט אני היחידה שיושבת כאן לידך. לא, בדיוק. הרבה גברים סובלים מזה, במדינת ישראל משום מה במיוחד. אז אנחנו אומרים בוקר טוב לצחי רביבו, מנהל מותג הר סנטר ישראל. בוקר טוב. בוקר טוב. אז בעצם אנחנו מדברים היום על פתרון, כי התקרחות אין מה לעשות, היא קורית, היא בלתי נמנעת, למרות הרבה הבטחות של הרבה תכשירים, היא קורית. מה אפשר לעשות כדי לשפר את המראה? יש לנו טכניקה שנקראת הדמיית שיער, שזה טרנד מאוד מאוד גדול שמתפתח עכשיו בישראל. למעשה אנחנו מדמים זקיקי שיער, השתלת מיקרו-פיגמנטים לשיער, ואנחנו מקבלים לוק כמו שיש לי. אתה בעצם הדוגמן של השיטה למעשה. כבר הראינו את זה באחת התוכניות, אבל עדיין, מי שלא ראה, הוא עדיין מתפלא לגלות שמה שיש לך על השיער עכשיו זה לא שיער, אלא נקודות קטנות של פיגמנטים שקועקעו על הקרקפת שלך. קועקעו, כן. בשיטה, בטכניקה ייחודית, בטכניקה מיוחדת, לא כל מאפר קבוע או מאפרת קבועה או מקעקע יכולים לעשות את הטכניקה הזו. זו טכניקה שמצריכה גם השתמשות במכשירים מיוחדים. יש לנו כאן מכשיר שזה אולטרסאונד, שמגדיל עד פי 20 את זקיק השערה. דרכו אנחנו יכולים לדעת בדיוק מה הפיגמנט של השערה, אנחנו יכולים לדעת לאיזה כיוון צומח הזקיק, ואז למעשה לכוון אותו לכיוונים של הראש, של מה שאנחנו צריכים, עד שאנחנו מגיעים לתוצאה מושלמת. אבל זה סוג של איפור קבוע? זה סוג של איפור קבוע, אבל צריך להיזהר. לא כל מאפרת קבועה יכולה לעשות את הטכניקה הזו, כי הטכניקה הזו מצריכה ידע וניסיון רב. כי זה לא רק לעשות נקודות שחורות. זה ממש לדמות זקיק שיער. צריכים לקחת בחשבון שברגע שעושים נקודה, לנקודה יש התפשטות אחר כך על האור. צריכים לקחת בחשבון שיש לנו קרקפת שומנית או קרקפת יבשה, שכל סוג אור קולט את הצבע בצורה שונה, שסוג דם קולט את הצבע בצורה שונה. כל הדברים האלה ביחד, מכלול הדברים האלה ביחד נותנים לנו תוצאה שתוצאה... עכשיו, מה שאנחנו רואים בעצם על הראש שלך זה קעקוע על שטח מאוד נרחב, אבל נניח אישה שמתחילה, שהשביל שלה, מה שנקרא, מתחיל לגדול. אפשר רק את החלק הזה נקודתית למלא, כך שהוא ייראה באמת יותר מלא? בעבר היום משתמשים בטופיק, או בכל מיני אבקות שיער גרוס, כל מיני שיטות כאלה. המינוס בזה זה בזה שהם היו הולכות לישון בלילה, הקר הייתה מתלכלכת, קמים בבוקר או מזיעים בשמש, ואז זה מתחיל לנזול. אנחנו מאפשרים לתהליך של סדר גודל של 1.5 עד 2 ללא טיפול בקרקפת. ההבדל של הקונטרסט בין הצבע של הקרקפת, שהוא צבע לבנוון, לבין השיער, שהוא צבע חום או שחור, זה מה שיוצר לנו קרקפת דלילה. ברגע שאנחנו מנטרלים את הצבע מלמטה, אז אנחנו מגיעים לאשליה למעשה שגורמת לנו לשיער צפוף יותר. ואמרת שזה מחזיק 1.5 2? זה מחזיק 1.5 2. הוא עדיין ממשיך להחזיק גם 3 שנים ו4 שנים. הוא פשוט דוהה, אז אנחנו מתערבים עם פיגמנט קצת יותר כהה ומקפיצים את הצבע למעלה. צריך להבהיר שזו לא השתלת שיער. השתלת שיער זה תהליך כירורגי, ואנחנו לא עושים תהליך כירורגי. לא הרדמות, ללא מרדימים, בחדרי טיפולים VIP. ברשת שלנו יש 7 סניפים היום, קליניקות לכל דבר. מגיעים גברים מכל הארץ, מכל המגוון. גם גברים שעברו השתלות שיער, שיש להם כל מיני צלקות בראש, והראש למעלה קלט את השתלת שיער, אבל לא קלט את השיער הטבעי נשר. ואז אנחנו מתערבים באמצע, מדמים בדיוק. על ידי המיקרוסקופ אנחנו מחדירים את זה לתוך המחשבת הנתונים, מקבלים בדיוק את הגוון, את עובי הזקיק בדיוק אחד לאחד, ואז אנחנו מגיעים לתוצאה מושלמת. 2 טיפולים ואנחנו מסיימים עם התהליך. יש גברים שסובלים מקרחות בזקן. אפשר גם בזקן לעשות מילוי? מצוין, שאלה מצוינת. כמעט כל יום מגיעים אליי אנשים, יש גברים שיש להם זקנים אבל לא צומח להם פה בפאה. יש גברים שיש להם קרחות, יש גברים עם אלופציה. אלופציה זה משהו שברגע שהגוף נכנס לסטרס מסוים, אז הוא לא מצמיח שיער באותו מקום. אנחנו מתערבים גם בזקיקים. צריך לקחת בחשבון שהאור של הקרקפת והאור הזה הם לא אותו דבר. האור הזה הרבה יותר שומני והוא נספג בצורה אחרת. כל הדברים האלה ניסוי וטעייה, ואנחנו נותנים פתרון מלא גם למזוקנים. אנחנו רואים פה תמונה על המסך עכשיו, אולי תתאר לנו מה אנחנו רואים. זו הגדלה דרך מכשיר האולטרסאונד? זו הגדלה דרך המכשיר הזה. אנחנו מצלמים את הקרקפת, אנחנו רואים בעצם את זקיק השערה. זה פי 20,000 מה שאנחנו רואים. פי 20,000 באמת רואים שעל הנקודה שאנחנו רואים בעין בלתי מזוינת. צומחות כמה שערות. יש למעשה, יש את התנועה, כן, יש ממש... אבל חוץ מהתנועה, מה שאתם רואים, אם אתם יכולים לראות את זה שוב, אתם רואים שהקרקפת היא שומנית. ככה אנחנו יודעים
איך לגשת לקרקפת, באיזה פיגמנטים, באיזה צבעים, עם איזה חומרים מעכבי התפשטות, כי קרקפת שומנית קולטת, ולמעשה החומר מתפשט על הקרקפת, ואז אנחנו יכולים לדעת איפה לשלב. יש לנו פנייה רחבה מאוד לגבי קורסים והשתלמויות של הדברים האלה. אנחנו עורכים קורסים מסודרים. אחת לשבועיים נפתחים קורסים. מה אתם רואים שאתם צוחקים שם? לא, אני אגיד לך מה, יש לנו עורך יקר, שרון פאר. שקם במצב רוח טוב מאוד היום. והוא סיפר לי בדיחה באוזן תוך כדי מה שאתה אמרת. זה היה מצחיק דרך אגב, אבל אני לא יכול לחזור על זה בשידור. מה שאתם רואים עכשיו, אם אתם יכולים להתמקד בתמונה, מה שאתם רואים עכשיו זו הדמיית שיער לקויה. זה משהו שמגיע אלינו כמעט מדי יום על ידי גברים שוויתרו על הקרחת שלהם בשביל הדמיית שיער, והגיעו למצב שהם צריכים לחבוש כובע. עדיף היה להישאר עם קרחת ולא להגיע למצב הזה. מצחיק אותך מה שהוא סיפר. אני אספר לך אחר כך, זה גם מצחיק אותך. אוקיי. אגב, אנחנו יודעים שהפתרון הזה יכול להיות גם לעזר לאותם אנשים שעברו טיפול של השתלת שיער, מה שגרם לצלקת מאחורי הראש, נכון? אותה צלקת דמוית חיוך. תסתכל על המכשיר הזה. המכשיר הזה זה מכשיר שלא קיים בשום מקום בארץ, בטח לא במכונים של הדמיות שיער. המכשיר הזה נותן לנו מענה מדויק. אנחנו יכולים לדעת מה גודל הזקיק, לאיזה צמיחה הוא צומח, מה הפיגמנט שלו. אנחנו מחברים אותו למחשב ואנחנו מקבלים את כל הנתונים. הוא מערבב לנו, אנחנו מערבבים דרכו את החומר לפי היחס של בדיוק של מה שאנחנו צריכים, ואנחנו מוציאים תוצאות שאנשים שהסתובבו כל הזמן עם צלקת מאחור יכולים, וכל הזמן הם מעריכים בשביל שלא יראו את הצלקת, אפשר לגלח את הצלקת עד הסוף, זאת אומרת לגלח את הראש ולא שמים לב לזה. יש דוגמה קלאסית שהזכרנו בפעם הקודמת. שלא נזכיר אותה עוד פעם. אוקיי. אני אגיד לך מה, אני גם בפעם הראשונה... עשו עליך פספוסים בפעם הקודמת. שמעתי בדיוק. לא בגלל זה, מפאת כבודו, אתה יודע, הרבה אנשים מפורסמים וגם הרבה אנשים שאינם מפורסמים עושים את אותה להשתלת שיער, ורוצים באמת להעלים את הצלקת הזאת, כי זו המטרה, שזה ייראה טבעי. כאן חשוב לי מאוד להבהיר שהתהליך הזה זה תהליך אסתטי. אפרופו להבהיר, אם בן אדם רוצה לשנות את צבע שערו, בעיקר נשים, אפשר לשנות את צבע פיגמנט? אפשר לשנות את צבע הפיגמנט, אנחנו מתערבים. אם יש לך שיער אפרפר ואת רוצה לשלב צבע שיער טיפה יותר כהה, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו משלבים בחלק העליון את הצבע המתבקש, ואז אנחנו גולשים לצבע האפרפר עם גוון שאנחנו משלבים, בדיוק כמו ציור שאנחנו משלבים בין אחד לשני, ואז אנחנו מקבלים. מה שרציתי להעביר זה שהיום כל מיני אנשי עסקים נכנסים לתחום, והתחום הזה מאוד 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 מבוקש ופופולרי בישראל. צריכים לדעת דבר אחד, לפני, כולם טובים, כולם מעולים, לפני שבוחרים לעשות הדמיית שיער, צריך לראות תוצאות בשטח. צריך לבדוק, לראות, להגיע, וממש להסתכל על ראש, כמו שאתם מסתכלים על הראש שלי. זה נראה מדהים, באמת. אחלה פתרון. תודה רבה, צחי. חזרנו לחיות טוב, ואת השעה השנייה אנחנו פותחים עם הפתרון לבעיה של גברים רבים וגם לא מעט נשים, ואני מדבר על התקרחות. לא הסתכלתי עלייך כי חלילה את מתקרחת. לא, כי פשוט אני היחידה שיושבת כאן לידך. לא, בדיוק. הרבה גברים סובלים מזה, במדינת ישראל משום מה במיוחד. אז אנחנו אומרים בוקר טוב לצחי רביבו, מנהל מותג הר סנטר ישראל. בוקר טוב. בוקר טוב. אז בעצם אנחנו מדברים היום על פתרון, כי התקרחות אין מה לעשות, היא קורית, היא בלתי נמנעת, למרות הרבה הבטחות של הרבה תכשירים, היא קורית. מה אפשר לעשות כדי לשפר את המראה? יש לנו טכניקה שנקראת הדמיית שיער, שזה טרנד מאוד מאוד גדול שמתפתח עכשיו בישראל. למעשה אנחנו מדמים זקיקי שיער, השתלת מיקרו-פיגמנטים לשיער, ואנחנו מקבלים לוק כמו שיש לי. אתה בעצם הדוגמן של השיטה למעשה. כבר הראינו את זה באחת התוכניות, אבל עדיין, מי שלא ראה, הוא עדיין מתפלא לגלות שמה שיש לך על השיער עכשיו זה לא שיער, אלא נקודות קטנות של פיגמנטים שקועקעו על הקרקפת שלך. קועקעו, כן. בשיטה, בטכניקה ייחודית, בטכניקה מיוחדת, לא כל מאפר קבוע או מאפרת קבועה או מקעקע יכולים לעשות את הטכניקה הזו. זו טכניקה שמצריכה גם השתמשות במכשירים מיוחדים. יש לנו כאן מכשיר שזה אולטרסאונד, שמגדיל עד פי 20 את זקיק השערה. דרכו אנחנו יכולים לדעת בדיוק מה הפיגמנט של השערה, אנחנו יכולים לדעת לאיזה כיוון צומח הזקיק, ואז למעשה לכוון אותו לכיוונים של הראש, של מה שאנחנו צריכים, עד שאנחנו מגיעים לתוצאה מושלמת. אבל זה סוג של איפור קבוע? זה סוג של איפור קבוע, אבל צריך להיזהר. לא כל מאפרת קבועה יכולה לעשות את הטכניקה הזו, כי הטכניקה הזו מצריכה ידע וניסיון רב. כי זה לא רק לעשות נקודות שחורות. זה ממש לדמות זקיק שיער. צריכים לקחת בחשבון שברגע שעושים נקודה,
לנקודה יש התפשטות אחר כך על האור. צריכים לקחת בחשבון שיש לנו קרקפת שומנית או קרקפת יבשה, שכל סוג אור קולט את הצבע בצורה שונה, שסוג דם קולט את הצבע בצורה שונה. כל הדברים האלה ביחד, מכלול הדברים האלה ביחד נותנים לנו תוצאה שתוצאה... עכשיו, מה שאנחנו רואים בעצם על הראש שלך זה קעקוע על שטח מאוד נרחב, אבל נניח אישה שמתחילה, שהשביל שלה, מה שנקרא, מתחיל לגדול. אפשר רק את החלק הזה נקודתית למלא, כך שהוא ייראה באמת יותר מלא? בעבר היו משתמשים בטופיק, או בכל מיני אבקות שיער גרוס, כל מיני שיטות כאלה. המינוס בזה זה בזה שהם היו הולכות לישון בלילה, הקר הייתה מתלכלכת, קמים בבוקר או מזיעים בשמש, ואז זה מתחיל לנזול. אנחנו מאפשרים לתהליך של סדר גודל של 1.5 עד 2 ללא טיפול בקרקפת. ההבדל של הקונטרסט בין הצבע של הקרקפת, שהוא צבע לבנוון, לבין השיער, שהוא צבע חום או שחור, זה מה שיוצר לנו קרקפת דלילה. ברגע שאנחנו מנטרלים את הצבע מלמטה, אז אנחנו מגיעים לאשליה למעשה שגורמת לנו לשיער צפוף יותר. ואמרת שזה מחזיק 1.5 2? זה מחזיק 1.5 2. הוא עדיין ממשיך להחזיק גם 3 שנים ו4 שנים. הוא פשוט דוהה, אז אנחנו מתערבים עם פיגמנט קצת יותר כהה ומקפיצים את הצבע למעלה. צריך להבהיר שזו לא השתלת שיער. השתלת שיער זה תהליך כירורגי, ואנחנו לא עושים תהליך כירורגי, לא הרדמות, ללא מרדימים, בחדרי טיפולים VIP. ברשת שלנו יש 7 סניפים היום, קליניקות לכל דבר, מגיעים גברים מכל הארץ, מכל המגוון, גם גברים שעברו השתלות שיער, שיש להם כל מיני צלקות בראש, והראש למעלה קלט את השתלת שיער, אבל לא קלט את השיער הטבעי נשר, ואז אנחנו מתערבים באמצע, מדמים בדיוק. על ידי המיקרוסקופ אנחנו מחדירים את זה לתוך המחשב, את הנתונים, מקבלים בדיוק את הגוון, את עובי הזקיק בדיוק אחד לאחד, ואז אנחנו מגיעים לתוצאה מושלמת. 2 טיפולים, ואנחנו מסיימים עם התהליך. יש גברים שסובלים מקרחות בזקן. אפשר גם בזקן לעשות מילוי? מצוין, שאלה מצוינת. כמעט כל יום מגיעים אליי אנשים, יש גברים שיש להם זקנים, אבל לא צומח להם פה בפאה. יש גברים שיש להם קרחות, יש גברים עם אלופציה. אלופציה זה משהו שברגע שהגוף נכנס לסטרס מסוים, אז הוא לא מצמיח שיער באותו מקום. אנחנו מתערבים גם בזקיקים. צריך לקחת בחשבון שהאור של הקרקפת והאור הזה הם לא אותו דבר. האור הזה הרבה יותר שומני, והוא נספק בצורה אחרת. כל הדברים האלה ניסוי וטעייה, ואנחנו נותנים פתרון מלא גם למזוקנים. אנחנו רואים פה תמונה על המסך עכשיו, אולי תתאר לנו מה אנחנו רואים. זו הגדלה דרך מכשיר האולטרסאונד? זו הגדלה דרך המכשיר הזה. אנחנו מצלמים את הקרקפת, אנחנו רואים בעצם את זקיק השערה. זה פי 20,000 מה שאנחנו רואים. פי 20,000 באמת רואים שעל הנקודה שאנחנו רואים בעין בלתי מזוינת. צומחות כמה שערות. יש למעשה, יש את התנועה, כן, יש ממש... אבל חוץ מהתנועה, מה שאתם רואים, אם אתם יכולים לראות את זה שוב, אתם רואים שהקרקפת היא שומנית. ככה אנחנו יודעים איך לגשת לקרקפת, באיזה פיגמנטים, באיזה צבעים, עם איזה חומרים מעכבי התפשטות, כי קרקפת שומנית קולטת ולמעשה החומר מתפשט על הקרקפת, ואז אנחנו יכולים לדעת איפה לשלב. יש לנו פנייה רחבה מאוד לגבי קורסים והשתלמויות של הדברים האלה. אנחנו עורכים קורסים מסודרים. אחת לשבועיים נפתחים קורסים. מה אתם רואים שאתם צוחקים שם? לא, אני אגיד לך מה, יש לנו עורך יקר, שרון פאר. שקם במצב רוח טוב מאוד היום. והוא סיפר לי בדיחה באוזן תוך כדי מה שאתה אמרת. זה היה מצחיק דרך אגב, אבל אני לא יכול לחזור על זה בשידור. מה שאתם רואים עכשיו, אם אתם יכולים להתמקד בתמונה, מה שאתם רואים עכשיו זו הדמיית שיער לקויה. זה משהו שמגיע אלינו כמעט מדי יום על ידי גברים ויתרו על הקרחת שלהם בשביל הדמיית שיער, והגיעו למצב שהם צריכים לחבוש כובע. עדיף היה להישאר עם קרחת ולא להגיע למצב הזה. מצחיק אותך מה שהוא סיפר. אני אספר לך אחר כך, זה גם מצחיק אותך. אוקיי. אגב, אנחנו יודעים שהפתרון הזה יכול להיות גם לעזר לאותם אנשים שעברו טיפול של השתלת שיער, מה שגרם לצלקת מאחורי הראש, נכון? אותה צלקת דמוית חיוך. תסתכל על המכשיר הזה. המכשיר הזה זה מכשיר שלא קיים בשום מקום בארץ, בטח לא במכונים של הדמיות שיער. המכשיר הזה נותן לנו מענה מדויק. אנחנו יכולים לדעת מה גודל הזקיק, לאיזה צמיחה הוא צומח, מה הפיגמנט שלו. אנחנו מחברים אותו למחשב ואנחנו מקבלים את כל הנתונים. הוא מערבב לנו, אנחנו מערבבים דרכות החומר לפי היחס של בדיוק של מה שאנחנו צריכים, ואנחנו מוציאים תוצאות שאנשים שהסתובבו כל הזמן עם צלקת מאחור יכולים
וכל הזמן הם מעריכים בשביל שלא יראו את הצלקת, אפשר לגלח את הצלקת עד הסוף, זאת אומרת לגלח את הראש ולא שמים לב לזה. יש דוגמה קלאסית שהזכרנו בפעם הקודמת. לא נזכיר אותה עוד פעם. אוקיי. אני אגיד לך מה, אני גם בפעם הקודמת... עשו עליך פספוסים בפעם הקודמת. שמעתי בדיוק. לא בגלל זה, מפאת כבודו, אתה יודע, הרבה אנשים מפורסמים וגם הרבה אנשים שאינם מפורסמים עושים את אותה להשתלת שיער, ורוצים באמת להעלים את הצלקת הזאת, כי זו המטרה, שזה ייראה טבעי. כאן חשוב לי מאוד להבהיר שהתהליך הזה זה תהליך אסתטי. אפרופו להבהיר, אם בן אדם רוצה לשנות את צבע שערו, בעיקר נשים, אפשר לשנות את צבע פיגמנט? אפשר לשנות את צבע הפיגמנט, אנחנו מתערבים. אם יש לך שיער אפרפר ואת רוצה לשלב צבע שיער טיפה יותר כהה, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו משלבים בחלק העליון את הצבע המתבקש, ואז אנחנו גולשים לצבע האפרפר עם גוון שאנחנו משלבים, בדיוק כמו ציור שאנחנו משלבים בין אחד לשני, ואז אנחנו מקבלים. מה שרציתי להעביר זה שהיום כל מיני אנשי עסקים נכנסים לתחום, והתחום הזה מאוד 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 מבוקש ופופולרי בישראל. צריכים לדעת דבר אחד, לפני, כולם טובים, כולם מעולים, לפני שבוחרים לעשות הדמיית שיער, צריך לראות תוצאות בשטח. צריך לבדוק, לראות, להגיע, וממש להסתכל על ראש, כמו שאתם מסתכלים על הראש שלי. זה נראה מדהים, באמת. אחלה פתרון. תודה רבה, צחי.